שוף. מה זה, זה סחוג? כן. תראי, יאללה. עם הלשון, עם הלשון. תראה את הקורבן. עם הלשון. ליקוקים. עם הלשון. ליקוקים, הכל קומפלט, חתיכה אחת. אם אתה מקיא זה לא נחשב. אם אתה פולט את זה מהפה, אתה חייב לבלוע הכל, פה... יאללה, סע. רוצה כפית? ליקוקים. הכל בקומפלט, חתיכה אחת כפרה. הכל? הכל קומפלט, בטח שכן. תן לו, שתוק, תן לו. הוא יצטער על זה, כל השבוע הוא יצטער על זה. אין צבא, אין כלום, זה גימלים. שום כפית אמרנו על לשון. תאכל את זה מהר לפני שזה... ייגמר. מי שאוכל לבד אוכל יותר, תראה לה. הילד בוער. איפה האייפון שלי? הנה, אין לי קור. 50, אני לא. שיר הטוב אני בגן. מוכן את זה ב-50, דניאל. דניאל כהן בוער. כן. חצי? תביא, אני אגמור. תגיד לי, מה, זה כסף שלי? קח. תאכל. תביא. תביא כל המס. לא, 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 לא. אני מוסיף קטשופ, לא, לא, נטשורל. נטשורל. תודה, יאללה, הכל. יאללה, דחוף. מור, זה מה שהוא עושה כשהוא בבית. אין לו לשון מסכן. איפה הקופסה השנייה? איפה הארגז? תאכל הכל. צריך לקק את הבפנים, אל תשכח. יואו! הוא אמר שהוא צריך מזומן. על כמה התפרמת? מה לא עושים בשביל חברים? 100 שקל. איזה פרק אתה? לבריאות, שנה טובה, חג שמח. יש לך רבע שעה החלמה. תבלע. לא בהישרדות. אחי, תביא משהו מנגף כל השון. לא, זה רבע שעה בלי ניגוב. בטח, מה חשבת? מה, אני פראייר? עשו אותי באצבע? מה, לא, זה אכזרי. זה מגעילים זה אתם? 100 שקל, זה אחלה. מה זה? הוא הדליק רק את האור. תראה, לא נכבה. תלחץ רגע. גיא. תלחץ רגע, תנסה לך. לא ליקקת את זה, איפה זה? לוקח. תביא יוגב. פק הפלאפון. די, גמור. לא, די. פתח את הפה? כן. טוב. עוד 50